תיגי במשיחוי. הגמור אומרת שתינוי כשבעזרה בו ילדים בחיידר, כל אחד נקרא משיח. כדאי להתרגל, לדבר רק טוב על יהודים, לא לדבר חסרונות. בכל דבר יש חסרונות ומעלות, אבל יהודי צריך תמיד לחפש את הצד של המעלה. הקשר, עיקור ומפנינים, אבל הקשר שקושרים אחרי שנה שלנו תולדת, מגיע בין הזמנים, ובחור חושב לעצמו, אתם כבר נקראים כמעט בחורים, אנחנו נמשוך פה, כן? אבל לא ילדים. מה קניתי בחייר? מידס טוידס. לאהוב, לאהוב את החברים, לאהוב יהודים, לדבר טוב על אנשים. אתם תמיד להתרגל לדבר טוב על אנשים. לפחד פנאם, טייק. זה נקרא המסכינם, לאהוב, לאהוב כל יהודי. התפללתי אל הנער הזה ויתן השם לי יש ילוסי אשר שובלתי בימו was the kind dort später erwachsen ist der Zanaid das ist ein kleines Christ der Frank in der Eibischen in Lamm dem was das ist sehr heilig das ist sehr Reut auf der Welt zu machen das ist hier heute Chaim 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 Chaim